הוא שואל כזאת שאלה. אנחנו עכשיו בפרוטוקול, הוא שואל כזאת שאלה. הוא אומר, יש משהו, מחשבה תורדנית שמציקה לו, במרכאות יש פחד שהוא מפחד משהו, הוא אומר, האם הוא צריך להציף את הפחד לפני ולהתמודד איתו, או לחכות שהפחד יגיע ואז להתמודד איתו. עכשיו, מה, רם? נגיד, הוא מפחד מנחשים, נגיד, הוא אומר, אולי אני אחשוף את עצמי לנחשים עד שנצליח. תראים, אם זה נגיד הוא מפחד להישרף באש, נגיד לו תשרוף את עצמך באש. למרות שאולי, מיד, מיד, אולי כן. אבל... עשית דברים יותר גרועים. עכשיו, בכל מקרה, בוא נגיד לדוגמה שהוא מפחד להסתכל על נחשים, פוביה. עכשיו, אז אולי הפתרון, והוא צריך כל יום בדרך לעבודה לראות נחש, הוא אומר, אולי אני צריך בבוקר, גם כשאין נחשים, לפני העבודה כבר להתחיל לראות את הנחשים, כדי להתמודד עם הפחד. אז אני אתן לך את התשובה, התשובה היא כזאת. אם אתה תלוי מה אתה מחפש, האם אתה מחפש פתרון יחסי או פתרון מוחלט. אם אתה רוצה פתרון מוחלט, ואתה אומר לעצמך, אני בכל מקרה הולך להיפטר מהתלות הזאת בדבר, במובן שגם אם היא לא תהיה שם, אני לא רוצה שזה אפילו יכול לחזור על עצמו פעם אחרת עם אישהי אחרת. זאת אומרת, אני הולך עד הסוף לחסל את זה, אז אין טעם לחכות. שב מעכשיו, תלחם בזה עד שצא עם זה. אבל אם אתה אומר, לא, אני עוד צריך פתרון יחסי, שזה פחות הציק לי, אבל לא אכפת לי שזה יקרה פעם נוספת עוד פעם, אני לא מצפה ל-100%, אין לי בעיה שזה גם הציק לי רק קצת פחות, אז למה לך לזמן את המחשבה הזאת מראש? תחכה שהיא תבוא, מה עשתי לכם? מה מראש? תחפש צרות? תן לי את הכוונה. אם אתה אומר, אני רוצה לשנות שינוי פנימי של 100%, אז למה לך לחכות? תתחיל מעכשיו. אבל אם אתה אומר, תראה, לא גם 100%, 99% גם טוב. אז תחכה, למה לך להקדים את המאוחר? לא הבנתי, מה הקשר בין 99% ל-100%? אם אתה אומר, ברמה, כן, כן. אם אתה אומר, אני ברמה העקרונית מציב לעצמי מטרה, שאני הולך לפצח את העניין הזה עד כדי כך, שאני אהיה איתו שלם ב-100%, שלא משנה מה יקרה, אני מפצח את הנושא הזה, ל-100%. שאני מתנתק מתלות מוחלטת בדבר. קיצור זה חרדת נטישה, אוקיי? תלות ב-100% מתנתק, אז למה לך לחכות כשתבוא המחשבה שלי לא יעזבו אותי? תתחיל מעכשיו. בבוקר, שבע בוקר, אני חושב שיעזבו אותי, ואז מה אני ארגיש? ומה עכשיו תתחיל להתרגל את זה? להגיע את ההרגשה, דמיין כזה. הכל, את ההרגשה, את החושה, הכל. אבל אם אתה אומר, לא קריטי, אז זה ככה, ככה. אז אתה לא צריך, אתה לא צריך להביא לך את הרמה לכתחילה. אתה מבין את הכוונה? כן, אני רק חושב איפה אני. יפה, ועכשיו הגענו לספק עוד פעם. מה הבנת? הבנתי שאם אני רוצה כאילו לגמור את זה לגמרי עם הפחד 100% אבל לא 100% אז אני צריך כאילו לעלות את זה עכשיו, בדיוק, אתה לא תחכה לו שהוא יבוא, אתה אומר לו בוא אני צריך לחסל אותך ואם לא, אז עדיף שרק שהוא יגיע נכון, אם לדוגמה יש מישהו באנלוגיה, נגיד שיש מישהו שאתה אומר אני לא ישן בלילה אם הוא חי אז אתה לא מחכה שהוא יבוא לחסל אותך, ואז אתה תגיד, טוב, אם הוא בא לחסל אותי, בוא נראה בו. אתה לא אומר, אני עוזב את כל העיסוקים שלי, שלב ראשון צריך לחסל אותו. אתה עושה הפסקות אוכל, חוץ מהפסקות אוכל, אתה עכשיו בדרך לחסל אותו. מה אתה עושה? מחסל אותו. עד שאתה לא מוריד לו את הראש, שורף באש, אתה אומר, אני לא נח. אני לא מחכה שהוא יבוא אליי, אני בא לפני שהוא יבוא אליי, נכון? ככה זה בקרב, נכון? אבל אם אתה אומר, דוגמה, אם נגיד, כמו נגיד עם האיראנים, יש, אני, אם הוא יראה עליי אני אעשה, יש, לא, אני מלכתחילה רוצה לשלול את האופציה בכלל, מלכתחילה שלא יהיה בכלל את האופציה, אין? עכשיו, נגיד בקרב, יש לפעמים שאתה אומר, האויב הזה, אני לא יכול לישון בלילה כשהוא חי, כשהוא מסתובב על הכדור, אני צריך לחסל אותו, ואת ילדיו, ואת צאצאיו, ואת נכדיו, ואת כל זרוע, כדי שלא אף אחד לא ינקום, וכו' וכו'. זה אופציה אחת, כן, שגם לא יהיה אופציה שאולי הילד שלו יוצא למקום, אולי אני צריך לחסל את כולם, גם את התינוק, כי תמיד מרחם על התינוק, על התינוק עדיין הוא בא למקום, הוא אומר לך, אתה אין כך, you kill my father, למה? כלום, גם את התינוק, גם את הצאצאים, גם את הכל, 100%, שורף עקבות, ראיות הכל, עכשיו,
אופציה נוספת, תראה, לא כל כך שונא אותו. אם הוא לא יפגע בי, אין לי בעיה שישאר בקונחייה שלו. אז למה אתה תחפש לריב איתו? תן לו, אם הוא יבוא, תתקוף אותו. מה אתה עכשיו מחפש לריב איתו? מה אתה? אותו דבר. טוב, חייב לזוז.